ערב טוב ראש פינה וערב טוב חצור הגלילית בצפת וכל מי שהגיע לכאן מכל מקום שהוא וערב טוב שבוע 17 אנחנו ממשיכים עד הסוף, לא נוותר. באתי לשאת דברים הערב כנציג האקדמיה באזור, לספר לכם עד כמה הדמוקרטיה חשובה בכדי שהאקדמיה תוכל להמשיך ולמלא את תפקידה. לחזור ולומר דבר מאוד פשוט, בלי דמוקרטיה אין אקדמיה. לפחות לא כמו שהכרנו עד כה. ובלי אקדמיה אין לנו עתיד אפילו דומה למה שהיה עד כה. על זה בין השאר אנחנו חייבים להילחם. כפרופסור לכלכלה הייתי יכול לתת לכם שעה של הרצאה על מה שכולנו כבר יודעים מהשטח. לא צריך להיות פרופסור לכלכלה וגם לא סטודנט לכלכלה כדי להבין את מה שיקרה כאן בלי דמוקרטיה. זה כבר מתחיל לקרות. אני רוצה לדבר רק רגע אחד על למה זה חשוב לכולנו שהאקדמיה תהיה חזקה וחופשית, ואני רוצה לקרוא קטע קצר ממייל שאחד הדיקנים בתל חי קיבל ממועמד שהצענו לו משרה, ישראלי שמלמד באוניברסיטת קליפורניה ורוצה לחזור ארצה לגליל. תודה על ההבנה, אנחנו עדיין רוצים ומתכוונים לחזור לארץ. כמו שציינתי בהודעה הקודמת, אנחנו מאוד מודאגים מהמצב והתהליכים שמתרחשים ומסלימים בחודשים האחרונים. בשיחות רבות שערכנו עם משפחה, חברים וגם אנשי אקדמיה, אנחנו שומעים גם מאלו שמעולם לא התבטאו בצורה כזו. חכו עם ההחלטה לחזור לארץ. כן, גבירותיי ורבותיי, וזאת רק ההתחלה. לא רק שלא יגיעו אלינו, גם אנשים כאן יתחילו לשאול את עצמם למה בעצם אני נשאר. גם בכושר הסיבולת יש גבול. נכון, לא לכולם, יש כאלו שאין להם ארץ אחרת. אבל יש כאלו שאומרים לעצמם שלא בכל מחיר הם יהיו מוכנים להמשיך לחיות כאן. במהלך השנים הצלחנו לבנות ולקיים חברה אזרחית צודקת שתקבל כל אדם באשר הוא אדם, לדאוג שלעם היהודי תהיה מדינה שיודעת לפקוח עין ולא לעמוד מנגד, למראה כל אי צדק. אבל הצלחנו לעשות יותר מזה. הצלחנו ליצור חברת מופת שעיני רבים בעולם נשואות אליה. חברה שהצליחה להפוך למדינה אשר מתוך 193 מדינות בעולם נמצאת במקום מספר 26 ברמת ההכנסה לנפש. ותנחשו מה אחת הסיבות העיקריות לזה. נכון, אקדמיה חזקה, אקדמיה עצמאית ואקדמיה חופשית. אקדמיה שמחנכת דורות של צעירים לשאול שאלות, לבחון את הגבולות ולחפש דרכים לפרוץ אותן. על זה אנחנו נלחמים. לא באנו לכאן להילחם עבור מטרות של חבורה של משיחיסטים, גזעניסטים, מיזוגיניסטים שבשילוב פוליטי נכלולי תפסו טרמפ על נאשם במצוקה ורוצים להרוס את מה שנבנה כאן עד כה. חודש אפריל השנה כלל שני חגי חירות, חג החירות ההיסטורי, פסח, וחג החירות הלאומי, יום העצמאות. חירות, איזו מילה, קשה להבין את החשיבות של חירות עד שמאבדים אותה. אבל אז זה כבר מאוחר מדי, כמאמר השיר של ג'וני מיטשל. בכנסים בינלאומיים, כשאני מדבר עם קולגות שלי מטורקיה וסין, וכן, אפילו עם סורים ואיראנים ווייטנאמים, כולם חיים בכאילו דמוקרטיה. אני שואל אותם, מה המשמעות של לחיות ככה? התשובה בדרך כלל היא שבהרבה דברים אין הבדל. הכל עובד כאילו במדינה חופשית, מלבד דבר אחד. אסור לך לדבר נגד המשטר, ואם תדבר, אתה יכול תוך זמן קצר לייצר, ואל תגידו לי שזה לא יכול לקרות כאן. זה יקרה, אלא אם כן נילחם כעת, ולא אחר כך, שכבר יהיה מאוחר מדי. חברים שלנו נהרגו כשניסו להגן על המדינה, ההורים שלנו הגיעו מחול ונלחמו לבנות את המדינה. הם נלחמו על הרעיון הציוני, על זה שליהודים תהיה מדינה, מדינה שתהיה מדינת היהודים, אבל שתהיה גם מדינה דמוקרטית וחופשית. על זה הם נלחמו, ועכשיו תורנו להילחם. זאת מלחמה שונה, כי זאת מלחמה על רעיון, אבל בלי חופש זו כבר מדינה אחרת, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. הלוואי שיכולתי לומר לכם מה יהיה בעתיד, אני לא, אבל יש כל כך הרבה אי ודאות, וכיום יותר מתמיד. אבל מה שאני כן יודע, הוא שאותם ערכים של חוזק ונחישות,
שהביאו אותנו להילחם על הארץ הזאת, הם אלו שיחזיקו אותנו יציבים בכל מה שעתיד לקרות. ואחד המאפיינים של חוזק ונחישות הוא מה שאנחנו רואים כאן היום ובמשך החודשים האחרונים. כן, אתם, אנחנו, ביחד הצלחנו לא מעט בתקופה האחרונה, והאמת היא שאני אופטימי. אני אופטימי כי כשאני מסתכל על כולם כאן, אני יודע שהשמיים הם הגבול. והשמיים היום מעל ראש פינה ובעוד עשרות מקומות בישראל הם הגבוהים והבהירים ביותר. ערב טוב לכולם ותודה. תודה רבה, תודה.